אינטליגנציה גרמנית מאוד נחפרת, קצת טעם של מלחמה ממש בגרמנית. אני אומר את זה כדי להגיד שבנפשו של אותו מתנדב ישראלי דאז, היו מצוקות שאינן מקובלות היום בצבא שלנו, מצוקות שעברנו עליהן פחות או יותר, אני חושב שדי בקלות יחסית, חוץ ממקרים שהיינו באמת על סף מרד ממש, וכולם תפוסים בשמירה, שמירה ביום ולא רק לשמור, לא ללכת לחזק. אני מעלה את הנקודה הזאת, העליתי אותה במצאה אחרת, בעצם לומר ככה, שהמוצג התנדבות הוא לא, הוא מילה לא כל כך פשוטה. כשאתה משתמש בהתנדבות באופן אקטיבי, כאשר יש קושיים עצומים, יש לי גם כאן כוח עצום. והמילה התנדבות היא אולי, אם תרשו לי, אני חושב שאולי הסממן הכי חשוב שיכול להיות בהישרדות. ותתי הערכתי, ממשים לסיסמה, זה סוד החיים. אני אומר, ההתנדבות היא הישרדות. אנחנו כמובן קיבלנו בהתנדבות הזאת, הצבא הבריטי, איך אומרים היום בכלכלה, עליית מדד עצומה, שזה מה שנתן לנו בסופו את המפגש שהיה באירופה או בלוב, בפנים מילה הרבה יותר קטן ובשלבים הרבה יותר מוקדמים של העניין. מבחינה הזאת אני חושב זו הייתה הצלחה עצומה, ואם יש לקח, אולי מלקחים החשובים ביותר של עברנו אז במלחמת העולם, זה הנקודה הזאת. צריך להתנדב, כי זו הדרך היחידה להישאר בחיים, כי אם אתה רוצה לחיות, אז כל תורת הביטחון אפשר לשים אותו בחצי משפט. אני רוצה לחיות, והתנאי הוא שאנשים סביבי יישארו בחיים. אולי המשפט הכי חזק באינסטינקט ההישרדות הוא, אני מוכן לתת את נפשי כדי שהחברה שלי תשרוד, אני מקווה לשרוד איתה. אלה הם הלקחים החשובים ביותר. אני אנסה להציג פה את שטף הסיפור ולעזור עניין לוב. אני לא, היות ונמנעתי מלהכין את עצמי על המגע שהיה בלוב, אני רק קצת יותר יודע על מה שהיה בבנגזי, על הקבוצה הזאת שהיינו מעורבים בה בגדוד השני. אשר בטריפולי עצמה אנחנו לא הגענו. טריפולי הגיעו הפורט אופרייטינג, מפעילת הנמלים, לשם הגיעו תלוגות התובלה וההנדסה. הם עברו על פנינו, גם אותה יחידה שהזכרתי לכם שהייתה בעיראק, אגב, קראו לה תנועת סולל בונה, כי הסולל בונה לקחו עצמם לבין כל ההנדסה הזאת, היא גם כן הגיעה לטריפולי, לקחה חלק, אבל הפרשה הזאת של הקשר, בתי הספר, ההשפעה אצל המלך הלובי, כל מה שקורה במחנות, אז זה כנראה דובר, מישהו קיבל על עצמו את החלק הזה של המחנה עם החיילים. אני רק הייתי צריך את צפון אפריקה ותנועות היחידות שלהם, ובשלב זה תודה רבה על ההקשבה.